שלום, קוראים לי דורון טולדו, ואני פסיכותרפיסט ומנחה קבוצות. במסגרת השנים שאני לומד ומתפתח כמטפל וכאדם, אני מוצא את עצמי ניצב עם רגל אחת במערב, בתיאוריות ובגישות הפסיכולוגיות שצמחו והתפתחו באירופה ובארצות הברית, ורגל שנייה במזרח, בעולמות הפסיכולוגיה הבודהיסטית, המיינדפולנס, הזן והדאו. אחד הסמלים המרכזיים בבודהיזם הוא גלגל החיים הבודהיסטי, או בסנסקריט באווה צ'קרה, ואני רוצה לנסות לעשות לו כאן סוג של תרגום ואדפטציה לעולם הטיפול הפסיכותרפי, כפי שאני פוגש אותו בקליניקה. חשוב לי לציין שאני לא מורה לבודהיזם ולא מציב את עצמי כאן כמומחה לתחום. אני אנסה לשתף כאן במחשבות שלי על הזיקה שבין העולמות האלה, או השפות האלה של הפסיכותרפיה ושל הבודהיזם, כפי שאני מבין אותן וכפי שהן באות לידי ביטוי להבנתי במפגש הטיפולי ובחוויות החיים של האדם המערבי. אני מקווה דרך זה להצליח ולהרחיב במשהו את מבט העין על עולמות הנפש והתודעה ועל ההתמודדות האנושית שלנו בעידן המודרני הנוכחי. אז ברוכים הבאים לפרק השני במבט בין עולמות, גלגל החיים הבודהיסטי במרחב הטיפול הפסיכותרפי. והיום נדבר על ממלכת החיות. ממלכת החיות, בסנסקריט טיריאג, היא אחד משלושת העולמות התחתונים בגלגל החיים הבודהיסטי. היא מאופיינת בקיום הישרדותי, אינסטינקטיבי וריאקטיבי, במיקוד בצרכים בסיסיים כמו אוכל, שינה ומין או רבייה. היא ממלכה מקבילה אולי לאיד של פרויד אם תרצו. במבט ראשון, העולם של החיות יכול להיראות לנו מאוד קסום ורגוע, בלי דאגות על המחר ובלי לחצי היום-יום שאנחנו פוגשים בחיים שלנו. אולי זה אפילו גורם לנו להתקנא בהן לרגע. המפגש שלנו עם בעלי החיים הוא לרוב דרך חיות המחמד שלנו, או דרך סרטי טבע וטיולי ספארי למיניהם, ואנחנו נוטים להיות מוקסמים מהם ומהיכולת שלהם להיות בעכשיו. אבל במבט מתקרב יותר, נראה שחיות נוטות להיות דרוכות רוב הזמן, נתונות בפחד מטורף פוטנציאלי שיכול להגיע בכל רגע, רדופות על ידי סכנת ההישרדות, ומוכנות להגיב ולברוח מיד במקרה הצורך. הן קופצות במהירות מכל רעש, נדרכות מכל רחש וסומרות. ממלכת החיות היא ממלכה שנשלטת על ידי תגובות ה-fight or flight, והרגש הדומיננטי בה הוא פחד. זאת ממלכה של חרדה הישרדותית, של קיום טריטוריאלי, של הצמדות לרוטינות קבועות ושל שמירה על מקורות המזון. מעל החיות מרחפת דריכות תמידית. האם משהו יאכל אותי? והאם יהיה לי מה לאכול? ה-state of mind ההישרדותי הזה גורם לנו לנסות ולשמר את הקיים ולהצמד לשגרה קבועה. לנסות להסתדר עם מה שיש, גם אם הוא מצומצם, ולהירתע משינוי ומסטייה מהמוכר. זה state of mind שעסוק בלשמר את הקביעות של החיים ופוחד לאבד את מה שיש לנו כבר. מספיק להביט על הדחפים שלנו ועל האופן שבו הם עשויים לפעמים כמו להשתלט עלינו כדי לחזות בהופעה של הממלכה הזאת בתוכנו. למשל, דחף הרעב יכול לגרום לנו לאכול הרבה יותר ממה שנכון לנו, או לאכול דברים שאנחנו יודעים שלא בריאים לנו. הדחף המיני עשוי לגרום לנו למצוא את עצמנו במיטה עם מישהו או מישהי שבדיעבד אולי אנחנו לא ממש שלמים עם עצמנו לגביהם. הדחף ההגנתי עלול לגרום לנו להגיב בתוקפנות משתלחת, או אפילו להיגרר לתגרה בלהט של רגע אם אנחנו לא בתשומת לב. לדחפים שלנו יש יכולת לחטוף אותנו, וכמו להפקיע אותנו מעצמנו לזמן מה, עד שאנחנו חוזרים לעצמנו. לכולנו יש רגעים כאלה שהממלכה הזאת משתלטת עלינו, אבל תדמיינו איך נראים החיים של אדם שהממלכה הזאת משתלטת עליו באופן דומיננטי וקבוע יותר. בהיבט נוסף, בואו נחשוב רגע על החלק שבנו שפוחד, ששורד, החלק החייתי שמגיב באופן מהיר, אוטומטי וחסר מודעות. כמה עיוורון עשוי להיות בו. החלק הזה בנו לרוב מתעצב בגיל מאוד מאוד צעיר.
הוא מבוסס על מנגנוני ההגנה המולדים והבסיסיים ביותר שלנו, וקשור ישירות לחוויות ההיקשרות הראשוניות שלנו עם הדמויות ההוריות, המטפלות והשומרות שלנו. בשלבים האלה נוצרים מסלולי תגובה אוטומטיים, ממש ברמה של החיווט העצבי במוח, והמסלולים העצביים האלה מופעלים ובמרכאות יורים במהירות אדירה במצבי סכנה. הם עושים מין override למערכת ולוקחים פיקוד על התפקוד והתגובות שלנו כך שנפעל בלי לחשוב. כשיש פגיעה ברמות ההיקשרות והביטחון שלנו בגיל צעיר, כשההיקשרות הייתה לא בטוחה, פוגענית, מתעללת, נוטשת, מזניחה, המסלולים האלה נוטים להיות דומיננטי יותר בחיים של האדם. הוא חי בתחושה בסיסית שהעולם אינו בטוח, ומרגיש שהוא חייב להגן על עצמו ולהיות דרוך, לברוח או להילחם בכל זמן. הנחת היסוד הזאת לגבי העולם נוטה ככה להתיישב לנו ברקע כתחושת דריכות תמידית מאחורי הדברים. תחושה שצריך להיות בכוננות הגנתית, שמטעינה בפחד את האינטראקציות החברתיות, ומופעלת במהירות מתלקחת כשיש תחושת איום. השרירים של הגוף נוטים להיות מתוחים ומלאים באנרגיה, מה שנקרא ready to go. החלק הזה שבנו, התגובתי, הנבהל, הפוחד שיקחו לו, המגן על טריטוריית העצמי, כאילו חייו תלויים בזה, עשוי להיות גורם מחבל והרסני בחיים, ובפרט בתוך מערכות יחסים. ובעצם, כל היבטי החיים שלנו שזורים במערכות יחסים. הוא נוטה לייצר פיצוצים והתפרצויות באינטראקציות בין אישיות, ולהעלות את הקשרים בחיים שלנו שוב ושוב על סרטון. אנחנו עשויים לחיות בתחושה פנימית נרדפת שכל דבר בא לטרוף אותנו. שכל אחד אחר הוא טורף פוטנציאלי. האחר נתפס כטורף פוטנציאלי, שעדיף וצריך להתגונן ממנו. אנחנו חיים בתחושת שמירה מתמדת, פוחדים מהאחר ורואים בו איום שעלול להכחיד את האני שלנו. וכשאנחנו חשים מאוימים, אנחנו נוטים להגיב, מה שנקרא, כמו חיה פצועה. במערכת יחסים זוגית, שבה רמת האינטימיות והחשיפה היא גבוהה במיוחד, זה עשוי להתגבר ביתר סט, מכיוון שמערכות יחסים אינטימיות מעצם הקרבה שבהן, נוטות להעיר ולהפעיל את פצעי ההיקשרות הכי ראשוניים שלנו. ככל שרמת הקרבה גדלה, ככה גדלה גם תחושת הפגיעות וגדל גם הפחד שהפגיעה שהתרחשה בעבר תתרחש שוב. לצד ההיבט התגובתי-ריאקטיבי של הממלכה הזאת, היא גם עשויה לגרום לנו להיתקע בזוגיות או בעבודה שלא נכונים לנו. לגרום לנו להיאחז בשגרת חיים ובתחושת הקביעות ולפחד לעשות שינוי. מה שעשוי לגרום לחלק מאיתנו הוא לצמצם ולוותר על משהו בתוכנו ולהלחש אותו. כשממלכת התודעה הזאת דומיננטית בחיים שלנו, אנחנו מתקשים להיות במערכות יחסים ובקשר. אנחנו זקוקים מצד אחד לקרבה ולביטחון ולתחושת המוגנות שקשר יכול לספק, אבל בו זמנית נמצאים גם בחשש מתמיד מהקשר, כי האני שלנו בסכנה. אנחנו זקוקים לאחר, אבל האחר הוא לא בטוח עבורנו מעצם עובדת היותנו זקוקים. מין מצב של אי אפשר עם ואי אפשר בלי, שמותיר אותנו במצב של פחד תמידי וחוסר רגיעה. אני חושב על מטופל שהגיע אליי לפני כמה שנים בסערה גדולה. הוא היה כואב ושוצף וקוצף, כועס ומאוכזב, מאשים ומואשם. הוא נטה להגיב לסביבה הקרובה שלו בתוקפנות שאליה הוא היה עיוור לחלוטין, תוך כדי שהוא משוכנע וחי בחוויה שהוא זה שמותקף. הוא מצא את עצמו בתוך דפוס שבו קשר זוגי אחרי קשר זוגי עולה על סרטון ומתרסק ברגע שהקשר מתחיל להעמיק. הוא חש בודד וזקוק לקשר וקרבה, אבל בו זמנית לא אפשר לקשרים בחייו להיבנות. אני חושב על מטופלים שסוחבים פצעים של תיקוף, של חוסר ולידציה, שגדלו להורים נרקסיסטיים וספגו בילדות שלהם מסרים רבים ששללו את התחושות והרגשות שלהם, ולמעשה מחקו אותם. מחקו את האני שלהם, שהפך להיות כביכול לא ממשי. אפשר להגיד באופן מטאפורי שהילדים האלה נטרפו על ידי הצורך של ההורים שלהם.
אני חושב על מטופלים שנושאים פגיעות של נטישה, שהותירה אותם בתחושת היעדר ביטחון בסיסי בעולם. וקשר עשוי להוות עבורם מקום נחשף, אך גם מקום מאיים בו זמנית. הם עשויים להיכנס לתוך קשר עם תחושת הזדקקות מאוד גבוהה, לצד קושי גדול להתמסר, תוך כדי שהם מעבירים את בני זוגם הפוטנציאליים מבחנים בלתי אפשריים, עד שלאלו בסוף נמאס והם עוזבים. וככה משתחזרת חוויית הנטישה הראשונית שוב ושוב. אני חושב על אלו מאיתנו שגדלו בעוני או בתנאים סוציו-אקונומיים קשים, וגדלו בתחושה כללית של אין משאבים, אין אפשרויות. הדאגה המרכזית היא לקיום הבסיסי ההישרדותי, וחלומות ומשאלות החיים לא מקבלות קרקע פוריה לנבוט מתוכה ולפרוח. אני חושב על ניצולי השואה, או על הדור השני להם, שנושאים ירושה של זיכרונות צרובים, של סף אובדן צלם אנוש, של רדיפה ואימה, של הגירה ורעב, שפרוסת לחם שנזרקת לפח עשויה להאיר מהומות בעולם שלהם, כאילו הם על סף רעב וכליה עדיין. אני חושב על מטופלים עם היבטים של פוסט-טראומה, הלומי קרב, או כאלה שגדלו באזורי מלחמה, שמערכת העצבים שלהם נתונה ב-fight or flight, ונוטה להיות מגורה ומופעלת. הגוף והנפש שלהם עדיין אחוזים בחוויה של הישרדות וסכנת חיים. אני חושב על מטופלים שגדלו ברחוב, או בסביבה שבה חוקי הרחוב היו דומיננטיים, ונאלצו לטרוף כדי לא להתערף, להילחם על הטריטוריה שלהם ולהגן על עמדתם ומעמדם. הם גדלו במלחמת קיום. אחד ההיבטים העיקריים בטיפול שקשורים לממלכה הזאת, הוא עיבוד הפחדים שאוחזים באדם ומפעילים את תגובת ה-fight or flight, בלמידה ובנייה של האפשרות להיות בנוכחות שוהה, ולאו דווקא מגיבה בתוכנו. נוכחות כזאת שמסוגלת לפעול מתוך חיבור פנימי ולא מתוך אוטומט. נוכחות שיכולה להגיב בעיניים פקוחות ולא מתוך תגובה מתפוצצת שעפה מתוכנו, מה שנקרא בטיפול acting out. כלים כמו מיינדפולנס למשל, ושילוב של טכניקות של חיבור לגוף, עשויים לעזור לנו להיות נוכחים בחוויה במקום להגיב מתוכה מיד. אני מתכוון להבדל שבין reaction ל-response. טכניקות כאלה שמשלבות את הגוף בטיפול, באות לאפשר לגעת ברבדים העמוקים של הזיכרון הגופני-נפשי המוקדם. מה שקורה אז לא פעם בטיפול, הוא שעולים זיכרונות וסיטואציות עבר של אירועים שגרמו לנו לחרדה, אבל לא עובדו. בניית נוכחות כזאת מאפשרת לפגוש בזיכרונות האלו באופן יותר בטוח. היא מאפשרת ליצור לאט לאט הפרדה בין מה שקרה אז לבין מה שקורה עכשיו, ומשפיעה על יכולת הוויסות של מערכת העצבים ושל הנפש שלנו. הטיפול בעצם מנסה לסייע לאדם לעשות מעבר מ-fight or flight ל-attend and befriend. לעבור מלחימה לסקרנות, תוך כדי טיפוח וביסוס של תחושת עצמי פנימי בעל תוקף, בעל משמעות וממשות, עם רצונות וחלומות ייחודיים, עם גבולות בריאים שבונים תחושת ביטחון וריבונות עצמית. זאת ההתחלה של תהליך עיבוד של הפחדים שהציבו אותנו בממלכה הזאת של החיות. Do I fear the sleepless nights? You have no idea how long the dark lasts when you cannot close your eyes to it. Tyler Knott Gregson.